שבת שלום, כמעט שבת שלום, בואי קלה, שבת שקלים, ויקל שקלים. כששנה מעוברת זה יוצא שקלים בויקל. אומרת הגמרא שעם ישראל נאמר להם שישקלו את שקליהם לפני מה ששוקל המן הרשע את השקלים. ויש שאלה, מדוע מחצית השקל? לכאורה היה צריך להביא שקל שלם, היה יותר הגיוני. עד כדי כך שהשקל, דיינו איזה שיקול דעת צריך להביא, היה צריך להראות את זה למשה רבנו, מתחת לכיסא הכבוד להוציא מטבע של אש ולהראות לו את מחצית השקל. מה לא ברור במחצית השקל? כל ילד יודע מה זה מחצית שקל. משה רבנו התקשה ולא יודע מה זה מחצית השקל. אז הרבה פירושים יש בזה, ויש לומר שהמחשבה עושה מחצה. זאת אומרת, כשאדם עושה מצווה, אז המצווה, ברגע שהוא חשב על המצווה, הקדוש ברוך הוא מצרף מעשה למחשבה. למחשבה טובה, כתוב. אם המחשבה הייתה מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרף מעשה. זאת אומרת שאם בן אדם עשה מחשבה, חשב לעשות מצווה, אבל לא עשה את המצווה, לא הצליח, אז הקדוש ברוך הוא מצרף מעשה. ככה אפשר לחשוב באופן פשוט. ויוצא עם כך שאם אדם אומר, אתם תביאו את המחצית השקל, אתם תעשו את המעשה. ברגע שאתם תעשו את המעשה, שיקול הדעת של המן הוא לעשות את המעשה. כששוקלים מחצית השקל ל-60 ריבו, יוצא 10,000 שקל כסף. זה מה שהוא הביא כנגד 60 ריבו של בני ישראל. הוא הביא מחצית השקל כנגד עם ישראל, אבל הוא הביא מחצית השקל. אומר להם לעם ישראל, אתם תביאו כנגדו, אבל מחצית השקל שלכם הוא יותר גדול משלו. אם אתם מביאים מחצית השקל, אז עם ישראל מביא את מחצית השקל עם כוונה שהיא בעל מנת להשפיע, עם כוונה פנימית. ברגע שאתה מביא את הכוונה הפנימית, אז המעשה הוא שלם. לכן אתה מביא את מחצית השקל, אבל אצלכם זה שלם, מכיוון שלכם יש גם כוונה פנימית. כי כמו שאומרים רבותינו, שברגע שעושה את המעשה בלי כוונה, זה כמו גוף בלי נשמה. עם ישראל כשעושה מצווה, כשמביא את מחצית השקל, אז הוא מביא את מחצית השקל עם כוונה. ברגע שהוא מביא את זה עם כוונה, אז זה נהיה דבר שלם. ועוד נאמר מצד הרבש, שאומר שתפילה עושה מחצה. האדם לא יכול לעשות יותר ממחצה. הוא צריך לעשות מחצה ולדעת שהוא רק מחצה. ברגע שאתם מביאים מחצית השקל, אז אתם מבחינת מחצה, אתם מודעים לכך שאתם מחצה, והדבר השלם בא מאיתו יתברך. אבל מה זה מאיתו יתברך? מהמחשבה שהוא שלם. ברגע שאם נצרף את שתי הפירושים, אז אם אדם חושב ומבין שהבורא הוא שלם, רק אז הוא יכול להביא את כל כולו. עוד יש לשאול, מה זה נקרא שמביאים מחצה? מחצית השקל. מביאים את מחצית השקל, ומראש חודש אדר, יש עניין שאדם מביא את שיקול הדעת האמוני במקום שיקול הדעת הטכני, המעשי. שיקול דעת אמוני אומר שאני מאמין שהבורא הוא שלם בשלמות בלתי תלויה, והנברא, השלמות שלו היא תלויה. הרבה פעמים יש לנו קושי עם הכוונה. בני אדם עושים מעשה וחושבים שבמעשה לבד הם יכולים להצליח. אבל אם המעשה בא עם התבטלות גמורה להשם יתברך, אז בן אדם עושה מעשה ויודע שהמעשה שלו הוא מחצית לעומת מעשה של המן. מעשה של המן הוא מחצית והוא חושב שזה שלם. זה תפיסת המן. שעושה את המעשה ואומר, עשיתי את המעשה, גמרתי את המצווה. עם ישראל יודע שכשהוא מביא מחצית, הוא באמת מביא מחצית, והחצי השני בא בגלל הכוונה
בגלל הבורא יתברך שהוא עושה את הדבר השלם. האמונה, על פי מה שאומר הרי הקדוש, כלל גדול שתבין בו הכל. מה הכלל הגדול? הכל אפשר להבין בו, בכלל הגדול, איזה יופי. תראו כמה הכלל הזה מאוד מאוד פשוט, יפה ועמוק. הוא אומר, כל תחתון הוא מחצית מהעליון. זה הכלל. כל תחתון הוא מחצית מהעליון. זאת אומרת שכל השלמות שלו יכולה לבוא רק מהעליון. כל תחתון כלפי העליון שלו צריך לדעת שהוא רק חצי, חצי דבר. לכן חיצוניות נקראת חצי, שזה רק חצי דבר. רק כאשר אתה משיג את הדבר הפנימי, אתה יכול להשיג את הדבר השלם. כאשר לא השגת את הנקודה הפנימית, אין דבר שלם. תביא את שיקול הדעת הזה, שאתה יודע שאתה חצי, את זה תביא לפני מי שחושב שחצי זה הכל. אם אתה תסכים לתפיסה שחצי, חצי, דיינו המעשה, העולם הזה, המדע, הרצון, ההשתוקקות העצמית הוא רק חצי, ואת החצי הזה אתה מוכן להביא להשם, אז אתה יודע שהשם הוא שלם. מה זה להביא מחצית השקל? מה זה מחצית? יש מעט דברים שכתוב עליהם שהם כמעשה הבריאה. דהיינו שפרשה הגמרא את מחצית השקל כמעשה הבריאה ממש, כמו המאורות, כמו איך היא צירפה את זה, כמאמר השם, כמאמרות שהיו בבריאה. אין הרבה דברים כאלה שנאמרו בגמרא, אולי 8, 9, 10 מקומות, אבל מה מיוחד בזה? המיוחד הוא שאומר לך כך, אני בראתי את המחצית שהיא הרצון הפרטי שלך. אם אתה מוכן לתת את הרצון הפרטי שלך, זה נקרא שנתת מחצית השקל. זאת אומרת שאת הרצון שלך אתה יכול לתת לכלל. אם אתה נותן את הרצון שלך לכלל, זה נקרא מחצית השקל. לרצון שלך להשם יתברך. אתה לא יכול לתת יותר ממה שיש לך, ולך יש רק מחצית. כל האגו שלך, כל ההשתוקקות שלך, כל מה שאתה יש לך, זה הבריאה. אבל יש את ההתייחסות לבריאה. התייחסות לבריאה זה התייחסות אמונית, שהיא אני מאמין בהשם. אבל אתה, מה אתה יכול להביא מעצמך? את מה שאתה משתוקק אליו. יש בן אדם שמשתוקק למנוחה מופרזת. שיש לו מנוחה מופרזת מהמנוחה. איך קוראים לזה במילה אחת? עצלות. מה זה עצל? יש לו תענוג מופרז מהמנוחה. הוא רוצה לנוח. עזבו אותי, אל תזיזו אותי. ועוד יש לומר, אם אתה מוכן לקחת את התענוג הגדול הזה מהעצלות, או מההשתוקקות הגדולה, מתאווה. אם יש לך תאווה גדולה, אז אתה צריך את התאווה הזאת לתת להשם יתברך. אבל קשה. תאווה הזאת אתה רוצה לעצמך. דווקא מה שיש לך חזק, זה רק מחצית. אם תיתן אותו להשם, את המחצית כמעשה הבריאה, ומה הבורא ברא? במידת הדין, את הרצון לקבל. אם תיתן את זה לבורא, תיתן את זה ליחד עם הבורא, אז תוכל להגיע לשלמות. אם לא, אין שלמות. אנחנו בפרשת ויקל. איך אפשר לתת תורה לעם ישראל כאשר משה יורד מהר סיני, אחרי שרואה את חטא העגל? הדרך לקבל תורה זה רק על ידי קהל, כמו בקהלת, על ידי אהבת חברים. החברים כשהם בדרך צריכים ללכת בלב אחד, אומר בזוהר וירא קופה עין וב. למה? למה צריך ללכת בלב אחד? מה, אני לא יכול לקבל תורה לבד? אומר לו, אתה לא יכול. רק אם יש לך את הכוח של הצטרפות, הכוח של ההצטרפות של היחד, יכול לקבל תורה. אם אנחנו יכולים לקבל תורה רק ביחד, לכן כתוב, ויקל משה את העם. אם אתה מקיל את העם, אתה יכול ללמד אותם את התורה. אותה תורה של מה? של המקום שבו אתה צריך לייצר משכן להשם. אם כל מה שאמר לנו בפרשה הקודמת, דיבר איתנו כבר על כל ענייני המשכן. למה הוא מדבר איתנו עוד פעם? מה ששמע משה בהר סיני, הוא בא להגיד לעם, אבל איך הוא אומר לו? בויקל. אתם יכולים לשמוע את זה ביחד. אם באופן פרטי כל אחד רוצה לעצמו, אי אפשר שיהיה מקום להשם. אבל אם כל אחד נותן את עצמו למקום היחד, אז יש מקום להשם. ובעניין הזה יש לא להתבלבל. היחד לא מבטל את הפרטיות, אבל אסור גם שהפרטיות תבטל את היחד. לכן צריך לדעת
שיש דרך שהפרט יהיה שותף וייתן את עצמו לכלל. אם לא, הולכים בדרך הפרטיות. ואיך אומרים העולם? אם זה נראה לו, אם זה מתאים לו, שיעשה. ואם מתאים לו לגנוב, שיגנוב? לא, לא, לא התכוונתי לזה. אז זה משפט לא נכון. זה לא אם זה מתאים לו, אם הוא מרגיש שטוב לו עם זה. אם זה אמיתי לו, אבל צריכים לבדוק את האמת. איך בודקים את האמת? מאוד פשוט. אם זה התפקיד שלו ביחס לכלל, אם זה לא התפקיד שלו ביחס לכלל, זה לא נכון לו גם אם הוא רוצה את זה מאוד מאוד, וגם אם כל החיים חלם על זה, וגם אם מאז שהוא קטן הוא רצה את זה. זה לא סיבה שזה נכון לו. זה שהוא משתוקק לדבר מאוד מאוד, זה לא סימן שזה נכון לו. אולי זה איזשהו ניצוץ שצריך לברר אותו אם הוא מאוד משתוקק, אבל זה שאתה משתוקק, זה לא אומר שזה, אם זה מתאים לך, אז אתה אומר, זה מתאים לי. לא, פרטיות כזאת היא פרטיות נלוזה. לקחו את הפרטיות למקום לא אמיתי ולא נכון. רק על ידי קהל ויקל. אם שכל אחד עושה את הפרט שלו לטובת הכלל, זה המקום שבו אתה יכול לקבל תורה. אחרת אתה בורח לפרטיות שלך. בלית ברירה, אין לך ברירה. זה הטבע הרגיל של האדם. אם אדם לא ילך למעלה מהדעת הפרטית הרגילה, לא יוכל לקבל תורה בויקל. אותם דברים ששמע משה אומר לעם ישראל, רק אחרי שמכיל את העם, שזה יותר קשור לבחינת סוכות, לאהבת חברים, לאהבת עם ישראל.